קבלו דוגמה קלאסית להנדסת תודעה של שופרות הימין. בחודשים האחרונים אני שומע שופרות שהם לכאורה בימין, למרות שאני לא מבין מה הקשר בינם לבין ימין. איתמר פליישמן וינון מגל וקפח וארז תדמור וגלית דיסטל מדברים על מחקר של פרופסור יגיל לוי, שמראה ש78% מהחללים בצה"ל, בבט"ש, מאז ההתנתקות ועד היום, הם מהפריפריה. הם, השופרות, כמובן משתמשים בזה כדי לרקוד על הדם של החללים הקדושים שלנו, ולנגח את אחים לנשק, את מחאת הטייסים, ובכלל, לנגח את המחאה, כי זה מה שהם אוהבים לעשות, לנגח ולשקר. הם כאילו מציירים מציאות שבה 78% חללים האלו הם שלהם, במרכאות. אז למרות שעצם העיסוק בזה הוא מגעיל אותי באמת, אמרתי חייבים לבדוק, אז הלכתי לדבר עם פרופסור יגיל לוי, לנסות להבין מה הקטע. ותשמעו קטע חרטה. לא המחקר חרטה, אבל האופן שבו השופרות משתמשים בו, זה לא פחות מדמגוגיה בגרוש. הם מנסים להראות כאילו הכוונה היא שהחללים האלו מגיעים מהפריפריה, כמו שאנחנו מכירים פריפריה. דימונה, אשקלון, בית שאן, קריית שמונה וכן הלאה. במילים אחרות כאילו זה מהצד שלהם. אבל מה לעשות שפרופסור לוי הגדיר פריפריה לצורכי המחקר שלו בצורה מאוד ייחודית. כל אנשים מבחינתו, לא משנה איפה הם גרות, זה פריפריה. כל האתיופים, כל העולים מברית המועצות, כל המתנחלים, כל האשכנזים במעמד נמוך, כל המזרחים במעמד בינוני נמוך, כל הדרוזים, כל הבדואים, כל אלו מבחינתו הם פריפריה. בלי קשר בכלל, לא למה הם בוחרים ולא לאיפה הם גרים בארץ. או במילים אחרות, במחקר של פרופסור יגיל לוי, כל מי שהוא לא אשכנזי במעמד בינוני גבוה, או מזרחי במעמד גבוה, או בני ההתיישבות העובדת, מבחינתו מוגדר כפריפריה. אז מן הסתם, שיהיו יותר מ78% מהחללים בבט"ש, כי הם פשוט הרבה יותר אנשים. וחוץ מזה, בשנים האחרונות יש גם הרבה יותר לוחמות, אז לצערי הרב יש גם הרבה יותר חללות, ויש גם חללים בדואים, וחללים דרוזיים, ועולי ברית המועצות, הרי עלו המון בשנות ה-90, ויותר מתנחלים נכנסים לצבא, בכלל יש יותר מתנחלים. עכשיו זה אומר אחד משתיים. או שכל השופרות האלה פשוט שיקרו, ומנסים להשתמש בחללים כעוד כלי לתקוף את המחאה, או שהם פשוט אנשים שטחיים שלא התעמקו במחקר וסתם ציטטו כותרות. ככה או ככה, זו בושה, בושה. עכשיו שלא תבינו אותי לא נכון, אני חושב שיש תרומה חשובה מאוד לפעילות של צה"ל בכל המגזרים ובכל האזורים בארץ. גם פריפריה חברתית וגם פריפריה גיאוגרפית, גם מרכז וגם לא מרכז, התנחלויות, בדואים, דרוזים, נשים, גברים, עולים, צברים, הכל, ואני לרגע לא מזלזל בתרומה של אף אחד. אבל ינון, דיסטל וכל החברים שלכם, בחיית רבק, למה לשקר ולרקוד על דם של חללים? למה? למה שנוח לכם אתם ספסרים בנתונים של חללים כדי לנגח את המחאה, ואחר כך שנוח לכם אתם רומסים את הכבוד של לוחמות קדושות שנפלו? אין לכם קווים אדומים? השתגעתם?